ב-1948 מתהדקת הבעת המצור הערבי סביב ירושלים היהודית. המצור הערבי על העיר איים לנתק את הקשר בינה לבין מרכז היישוב העברי בתל אביב. מהשפלה הוביל ירושלים רק נתיב תחבורה בודד, והוא ציר לטרון שער הגיא, קסטל, ירושלים. החל מחורף 48, הובלה האספקה לירושלים בשיירות גדולות, אשר הותקפו תדיר בידי הכנופיות הערביות. הערבים ניצלו שתי נקודות תורפה טבעיות לביצוע המערבים וחסימת מעבר השיירות, שער הגיא והקסטל. הקסטל, אז כפר ערבי השוכן על גבעה השולטת על כביש ירושלים מדרום. כמו היום, גם בחורף 48, טיפס הכביש בעלייה חדה אל הרכס ולא כל אפשרות עיקוף. כל מי שערב בשולי הכפר שלט באש יעילה ומדויקת על כלי הרכב שנעו באיטיות במעלה הכביש. בחודש מרס 48 נחסמה הדרך לירושלים וממנה לחלוטין. שיירות שניסו להרקיע דרכן סבלו מאבדות קשות. הנהגים והלוחמים היו מטרות קלות לפגיעה. כמאה אלף תושבי ירושלים היהודים סבלו ממחסור במזון, במים ובתרופות. המורל הלך וירד, והיה חשש כבד כי העיר לא תעמוד. בתחילת אפריל יצאו כוחות ההגנה למבצע נחשון, שמטרתו הייתה העברת אספקה לאוכלוסייה היהודית הנצורה בירושלים. השינוי הפעם היה נעוץ בשיטת הלחימה. במקום לנהל קרבות הגנה מתוך השיירות, הוחלט ליטול יוזמה ולתפוס שטחים השולטים על הדרך ולהחזיק בהם כדי להבטיח את מעבר השיירות העולות לירושלים. מבצע נחשון התחיל ברגל ימין. בלילה שבין 2-3 באפריל כבשה פלוגת פלמח את כפר הקסטל בקרב הסתערות יזום. הרבה הכפר צלפו על התחבורה היהודית, על השיירות היהודיות, מתל אביב לירושלים, מראשית מלחמת העצמאות, והיה ברור שבשביל לפתוח את הדרך לירושלים, או לפחות לאפשר העברת שיירות בקנה מידה גדול, מוכרחים לכבוש את הכפר הזה ולהחזיק אותו לעד. למחרת הכיבוש מקבלת פלוגת חיש מחטיבת עציוני את הפיקוד על הכפר יחד עם כוח קטן של הפלמ"ח. אנשי החיש נערכים להגנה במוצבים היקפיים סביב הקסטל. משלט בועז, המשלט המזרחי, המחצבה. מאותו היום מתחילה למעשה הלחימה על הקסטל. בשעות אחר הצהריים הם התחילו לעלות על המשלט האלבואס ועל המשלט המזרחי, והתחילו את עיקר המעמד שלהם, הם ריכזו למחצבה שהייתה בידינו. הלילה היה תמיד שלנו ולא שלהם. בו פעם ראשונה התחילו לדחוף בלילה ולחדור לתוך המוצבים. המפקד הבכיר ביותר של נגד הערבים הפלסטינים, עבדל קאדר אל-חוסייני, התחיל לרכז הצבר וכינוס של כוחות ערביים אל צובה ואל מתחת למחצבה פה, במטרה להשתלט על האזור, לכבוש מחדש את הקסטל, להושיב את עצמם על הכביש לירושלים ולנתק את ירושלים שנית מכל הקשר שלה עם המרחב של תל אביב. וזה עמד כמו שעון, בשמונה היו מתחילים בהרשה ארטילרית והיו הורסים אותנו ממש עם פגזים של זרחן. מי שמכיר את זה, זה מתחיל, הבגדים מתחילים להישרף ולברור, זה דבר נורא. ובשעה 12 בלילה, כמו שעון, צעקות והסתערות, ואז נכנסים לתוך הכפר. לאחר שלושה ימי לחימה מתישים, מתקפלת בלחץ הערבים טבעת ההגנה. בקור עז ובגשם שוטף, נסוגים החיילים מהמשלטים ומתארגנים להגנה בתוך הכפר עצמו. התחמושת לא היה, מזון לא היה, והדבר המורא ביותר, אני מדגיש את זה, זה היה שהיו לנו הרוגים, היו לנו פצועים, ולא היה פינוי ולא היה קשר עם העורף.
בשישה באפריל מצליחה שיירת נחשון הראשונה להגיע לירושלים. 200 המסעיות העמוסות חולפות ליד הקסטל ומביאות אימן לירושלים תקווה חדשה. חמישה קילומטרים מהכניסה לירושלים עוברים כמה עשרות לוחמים תשושים את הלילה החמישי. כשהתחיל העיר השחר, יש איזה חצי שעה של דמדומים. נהיה שקט. שלנו ישנו, היו הרוגים לגמרי, מי שנהרג נהרג, מי שלא נהרג אז הוא שכח כמו מת. התחילו פתאום להתקדם לעבר מפקדת הפלוגה, פה, על יד העץ, שלוש דמויות, שלא יכולנו לזהות אותם, עוד היה דמדומים, אז לא יכולת לזהות. הם התקרבו למפקדת הפלוגה, כשהם היו בטווח של 15 מטר, מאיר לחץ על ההדק, האמצעי נפל על ידינו, 10 מטר מהדלת. בוקרו של 8 באפריל מביא עמו מציאות חדשה. ההרוג היה עבד אל קאדר אל חוסייני, מפקד הכוחות הערביים. בכל כפרי האזור החלה להישמע מהמסגדים הפזעה, הזעקה לקרב. אלפי לוחמים ערבים נערו במסעיות מחברון, גילות ורמלה, מרמלה ומכפרי השומרון. השמועה עברה כי עבד אל קאדר אל חוסייני מוחזק שבוי בידי לוחמי הקסטל. ואז הם התחילו לעלות, זה היה משהו לא נורמלי. זאת אומרת, כמו פלנגות, היריות לא עצרו אותנו, הם נפלו והלכו, נפלו והלכו. זאת אומרת, לא נעצרו מכל הכיוונים. בתגובה לקריאותיו הנואשות של מפקד הקסטל לעזרה, נשלחת מחלקת פלמ"ח בפיקוד נחום אריאלי לתגבורת מכיוון קריית ענבים. מאות ערבים הצליחו לחדור לכפר. החל קרב אבוד מראש מבית לבית. לא הגיע שום סיוע מהכוחות בירושלים. חלק מלוחמי החיש החלו בנסיגה בלתי מבוקרת לכיוון מזרח ונפגעו באש צולבת על המדרונות החשופים. בשעה 2 נשמע בפעם האחרונה קולו של נחום אריאלי כשהוא מודיע שהחליט לסגת במדרון המערבי לכיוון נחלת יצחק. הוא נהרג, סגנו נהרג, ומי שקיבל את הפיקוד היה סמל בשם שמעון הרפסי, והוא האיש שנתן את הפקודה, המפקדים נשארים לחפות על החיילים. כוח המפקדים שנשאר לחפות על הנסיגה נלכד בטבעת המצור הערבי וכל אנשיו נהרגו. בקרב הקסטל נפלו 39 לוחמי חיש ופלמ"ח. מלבד אחד נהרגו כל מפקדי כוח הפלמ"ח. נפילת הקסטל בידי הערבים איימה להכשיל את כל מבצע נחשון ולחדש את האיום על יכולת עמידתם וקיומם של תושבי ירושלים. המטכ"ל מבריק למפקד גדוד הפורצים של הפלמ"ח: יש לתקוף מיד ולכבוש את הקסטל. כל הארץ מצפה ומקווה. זה נפשל. מפקד גדוד הפורצים יוסף לטבנקין מתכנן את ההתקפה ללילה הקרב ובא. את שעות אחר הצהריים והערב הוא מנצל כדי לאסוף את חייליו העייפים מלילות של מערבים ואבטחת השיירות. באותו לילה נכבש הקסטל שנית בלא קרב בידי לוחמי הפלמ"ח. כשכוחותינו תקפו בלילה וכבשו בחזרה את הכפר, להפתעתם הם מצאו אותו ריק. הערבים לקחו את הגבייה של עבד אל קאדר, וקרה שבגלל החיפזון הזה של הערבים ובגלל חוסר הארגון שהיה אצלם, לא השאירו פה כוח להחזיק, על אף שזה היה המוצב החשוב ביותר בכל המערכה על ירושלים העברית, גם מנקודת ההשקפה הערבית. בשלבים מאוחרים יותר נכבשו שאר הרכסים השולטים על שער הגיא והורחבה השליטה על פרוזדור ירושלים. עד היום נותר קרב הקסטל כסמל של הלחימה על הדרך לירושלים. הוא סמל הלחימה על הדרך לירושלים. העובדה שהצלחנו במהלך מלחמת העצמאות, בעקבות הקסטל, לכבוש מסדרון שחיבר את מישור החוף אל ירושלים, היא שאפשרה את חיבור ירושלים אל מדינת ישראל, ואת העובדה שירושלים בסוף מלחמת העצמאות נהפכה לחלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. סיבה שנייה, זה המיתוס שנוצר בעקבות הפקודה הזו של שמעון הרפסי, המפקדים מחפים על החיילים, וזה נותר כאחד הסמלים של ההליכה של המפקדים בראש, של הסיסמה אחריי.
כיום מנוהל אתר הקסטל כגן לאומי בידי רשות הגנים הלאומיים. בסיורכם באתר תעלו בנתיב הלוחמים ותעקבו אחר מהלך הקרבות באמצעות מפות, דגם תבליט ותצפית. ביקור מהנה.